ברוכים הבאים אל מה התקלה שלך. והפעם, העכבר שלנו זז ממש כמו צב. איך פותרים את זה? בואו נראה. לוחצים על התחיל. הגדרות. בלוטוס והתקנים. גוללים למטה. ולוחצים על עכבר. והנה, תכירו את מהירות מצביע העכבר, שבאמצעות הגדרה זו נוכל לשלוט במהירות סמן העכבר שלנו. אם נלחץ על העיגול ונגרור אותו שמאלה, מהירות העכבר תהיה מאוד מאוד מהירה, שימו לב. אם נגרור אותו ימינה, מהירות העכבר תהיה איטית ממש כמו צב, שימו לב. בואו נחזיר את העיגול לאמצע. זהו להפעם. חברים, אם עוד לא הצטרפתם כחברי מועדון של הספרייה הטכנולוגית, אתם מוזמנים לעשות זאת כעת. כחברי מועדון, יש לכם אפשרות לצפות בבנק שאלות ותשובות של מה התקלה שלך, במנוי הכסף. ובמנוי הזהב ניתן לצפות בקורסים מוקלטים מלאים, שהם כרגע ממש על האש. כרגע אנחנו בעיצומו של הקלטות של קורס טכני מחשבים מוקלט, ובהמשך יהיו קורסים נוספים. נתראה בסרטון הבא.